שלום וברכה, ציבור יקר. היום נלמד סימן יחדיו, סימן תף קוף נון ב' דין ערב תשעה באב, ובו י' ב' סעיפים. בעיקר נראה כל ענייני סעודה מפסקת בהלכה ובמנהג. אומר המחבר ערב תשעה באב, לא יאכל אדם בסעודה מפסקת שאוכלה אחר חצות בשר, ולא ישתה יין ולא יאכל שני תבשילים. יש דין בגמרא. ידוע הדבר שיש גמרא בבא בתרא. דף סמך עמוד ב', בתחילה בעקבות חורבן בית המקדש, רצו לעשות כל מיני גזרות, לדוגמה, לא יאכלו בשר, כן קורבנות, לא יהיה יין, כן ניסוך, כן לנו בית מקדש, לא נשתה מים, כן צריך ניסוך המים, וכן, הגמרא אמרה, אי אפשר להחמיר בכל, ואי אפשר להקל בכל, אז הגמרא שיוצאת מנקודת הנחה, נעשה זיכרונות לחורבן בית המקדש, חתן ישים אפר על ראשו, בכל דבר שלם יהיה דבר להעמיד בו, תמיד יזכור את חורבן הבית. יש לאדם דירה, יעשה דלת על דלת אמה, וזה גם סגולה שהבית יתקיים. וזה בעצם הפשרה של הגמרא. ובמי"ז בתמוז עד תשעה באב, יש כל מיני מנהגי אבלים, דת מרן ורמה, והרבה הלכות. לאור הדברים האלה, בזמן הגמרא היו אוכלים אפילו, תדעו לכם, בשר, עד הסעודה המפסקת היה מותר לאכול בשר. ערב יום תשעה באב, סעודה מפסקת זה דבר הכי קרוב לפני שמתחילים להתענות. קודם לכן מותר בשר. מסעודה מפסקת אסור לאכול בשר, וזה דינא דגמרא. ולכן בשבוע שחל בעוד יותר לא אוכלים בשר, אם כי כיהודי תימן, לא כל יהודי תימן, הרבה ביהודי תימן, אוכלים בשר עד סעודה מפסקת. וזה מה שמרן כתב. וכמובן לא שותים יין, וגם לא אוכלים יותר משתי תבשילים. כאן מדובר בדבר שאדם כבר הגיע קרוב לתשעה באב, והסעודה מפסקת לגמרי. אבל מה הדין אם אדם רוצה לאכול במשך היום, יותר משתי תבשילים ועוד? ודאי שיהיה מותר. אומר הרמ"א ואף ממשקים אחרים, ממעט בשתייתן, ממה שרגיל לשתות. בוא נגיד אדם שותה קולה, יותר טוב שישתה מים. סתם עצה טובה להימנע כל השנה מקולה, עוד יותר לקראת התענית, כי המשקה גורם לצמאון. וכן לא יאכל אחר סעודתו צנון ומליח. דברים שנוהג בהם ישר פעמים, כדי שיתנהג בפרישות. לגבי צנון ומליח, המטרה שלהם זה להמשיך את הסעודה. אבל אם אדם לדוגמה יאכל סלט, זה לא כדי להמשיך את הסעודה, אלא זה דבר שהוא מזין את הבן אדם, וזה לא בגדר גם להתפנק כמו מליח, מלוכים וחמוצים, אז ודאי שהדבר יהיה מותר. אומר מרן מסעיף ב', אפילו בשר מלוח שבוע עליו יותר משני ימים ולילה אחד, הרי מה יהיה הבשר שלא יהיו מקריבים בבית המקדש אם עבר עליו שני ימים ולילה אחד? מה דין יש בשר שכבר עבר עליו מעל ג' ימים? לכאורה הייתי אומר שיהיה מותר. או וכן בשר עופות ודגים. הרי איזה עופות לא היו מקריבים על המזבח? תרנגולים, בבזים, אבזים, טבסים לא היו מקריבים על המזבח. אבל תור הוא שני בני יונה. מה זה תור אגב אתם יודעים? מושג להשכלה. תור זה היונה החומה הקטנים. על פי התורה זה נקרא יונה. ומה שהם קוראים להם בארץ, ליונה שהיא גדולה, זה נקרא תור. אז זה הדברים שהם מקריבים על המזבח. אז הייתי אומר שבשר עופות רגילים יהיה מותר, כי אותם לא מקריבים על המזבח. וכן דגים שלא מקריבים, ויין מגיתו, יין מגיתו שלא עבר עליו 40 יום, ודיינו שאין לו יותר משלושה ימים, נהגו לאסור. אז למרות שבאמת המותר לאכול בשר שעבר עליו ג' ימים. או לקחת יין מגיתו פחות מ-40 יום שאין לו מספיק חשיבות, או לאכול עופות. למה לא יונים ובני, ותור ובני יונה? סתם עופות הייתי אומר מותר. כל זה להימנע מתענוגות, כי הדברים הללו גורמים לשמחה, וזה לא הזמן המתאים, בפרט לא בסעודה המפסקת. ג' אפילו בשל מין אחד בשתי גדרות, מקרה שני תבשלים. בוא נגיד דוגמא אדם שם אורז ושתי סירים. סיר אחד אורז דליל, סמיך. סיר אחד אורז יבש, שזה אותו מאכל, עד יהיה אסור. אבל אם אדם לדוגמה עושה בשתי סירים, כי יש לו ישיבה של הרבה בחורים, או בלי עין הרע משפחה ברוכת ילדים, אותו מאכל בשווה בשווה. רק אין לו מקום מספיק בסיר, או יש לו סירים קטנים בביתו, אין שום בעיה לבשל אותם בשתי סירים. וכן יש להחמיר ולהיזהר משני מינים בגדרה אחת, כמו שהזכרנו. אבל אם יש סיבה שזה אותו סוג מאכל, רק זה נוחות לבשל בשתי סירים, יהיה מותר.
אלא כן הוא דבר שדרכו בעיקר כל השנה, כגון אפונים, שנותנים עליהם בצלים וביצים, ותשיל הנעשה מדבר שנחת כמו שהוא חי, מי כתבשיל לעניין זה? יש בן אדם רגיל לעשות שתי תבשילים בסיר אחד. תגיד אדם שם אפונה, ובפנים שם ביצים. נכון שיש אנשים שמבשלים אפונה, ויש אנשים שמבשלים ביצים לבד, אבל כמה שאדם הזה רגיל כל השנה לבשל את זה בסיר אחד, זה נקרא מאכל אחד. אותו דבר אם אדם, דוגמה, רואה, רגיל לבשל תפוח עץ, לעשות ממנו קומפוט. רק יש שם תפוח עץ, מים ומעט סוכר. כמה שהמאכל הזה נאכל חי, הזכרנו, דבר שנאכל חי, מותר לאכול אותו בסעודה המפסקת. אבל בגלל שהוא בישל אותו, אז כעת המאכל הזה ייחשב למאכל אחד, ואסור לאכול איתו מאכל מבושל נוסף. אומר הרמה, ואין חילוק בין צליל למבושל לעניין זה. אם אדם, דוגמה, רוצה, אומר, אני אקח לדוגמה ביצה, שאדם צולה אותה, או תפוח אדמה שאדם צולה, אז זה גם נקרא דבר מבושל, וזה לא משנה אם הדבר מבושל או צלוי, שתי נקראים מאכל אחד. ד. מותר לאכול פירות כשהם חיים, אפילו כמה מינים. אתה רוצה לאכול סלט, שזה תזונה טובה, לאכול תפוח, אגז, אפרסק, אבטיח, כמה שזה מאכל חי, מותר. כל מה שאסור לאכול שני תבשילים, דווקא דברים מבושלים, אבל דבר שהוא חי, אדרבה לחזק הגוף האדם לפני התענית, יהיה מותר. איי, נוהגים לאכול עדשים עם ביצים מבושלים בתוכם, שהם מאכל אבלים. אם לוקחים עדשים, שזה מאכל אבלים וביצה, דווקא אני מדגיש עם דרכם לבשל את זה אותם אבלים ביחד. שמים עדשים וביצה בתוך העדשים. אבל אם לא רגילים לאכול אותם כאחד, ודאי יעשו. אומר הרמה, ויש נוהגים לאכול ביצים קשים, שהוא גם כן מאכל אבלים. יש אוכלים רק עדשים לבד. מה יעשה אדם שרגיל לאכול גם ביצים קשות וגם עדשים? אז בסעודה הרגילה שקובע עליה אכילה, יאכל לדוגמה עדשים, ואת כל מה שהוא רגיל לאכול סעודה, טובה להתחדל כל גופו של האדם. אבל בסעודה המפסקת, הקרובה לתענית, אז יאכל לדוגמה ביצים לבד, או עדשים לבד. סעיבה. מי שיהיה אפשר לא יאכל בסעודה מפסקת, אלא פת חרבה במלח וקריטון של מים. אדם אין לו שום דבר, לא ביצים וכלום. פת ומים, ודאי שיהיה אפשר. ויש מחמירים לטבל אחר אכילת פת באפר לאוכלם על שם, ויגרץ בה וחצץ. זה באמת ככה נהגו בתוניס, בלוב, באלג'יר, במרוקו ועוד. לוקחים מעט אפר ושמים קצת על הביצה. למה לזכור את צער חורבן הבית? זה יותר גורם לאדם. עניין האבלות. סעיף זן. נהגו ליישב על גבי קרקע בסעודה מפסקת וצריך לכלות מן עליו. כשאדם אוכל בסעודה מפסקת, איפה אוכלים את זה? על הרצפה. וכאן אפשר להקל, אם זה אדם זקן, יכול לשים קרית, אם לא, ישים סדין על הרצפה, קצו לשבת על הרצפה ממש, אלא ישים איזה סדין על הרצפה. ולא צריך לחלוט סנה עליהם, כי מתי חולצים את המנהלים? רק סמוך לשקיעה. חטא. יש להיזהר שלא ישבו שלושה לאכול בסעודה מפסקת, כדי שלא יתחייבו בזימון, אלא כל אחד ישב לבדו ויברך לעצמו. לכם בסעודה מפסקת אוכלים לחם, לדוגמה ועדשים, לחם וביצה, וכמובן סלט חי אפשר להוסיף לאותה סעודה. אבל לא יושבים שלושה ביחד, למה? זה גורם לשמחה. יש מחלוקת באחרונים, אם יושבים שלושה ואכלו פעם, יעשו זימון או לא יעשו זימון, לכן לא צריך להגיע למצב הזה, לא יושבים ביחד במקום אחד. אם זה חדר גדול, שם יושב אחד, פה יושב אחד, בפינה השלישית יושב אדם אחר, מה זה לא נקרא שמסובים כאחד, ואז ודאי שגם אכלו פת, שהוא יש דין לאכול לחם, לא צריכים לזמן, כי זה לא נקרא קביעות שאוכלים ביחד במקום אחד. סעיף ט', כל זה בסעודה מפסקת, שאין דעתו לאכול עוד אחרי הסעודת קבע, כשהוא אחר חצות, אבל אם היה קודם חצות או אחר חצות ודעתו לאכול אחרי הסעודת קבע, אין צריך להיזהר בדברים הללו. זה מה שהזכרנו גם בסעיף א'. אם אני עכשיו רוצה לאכול סעודה להתמלות מה שנקרא, וזה לא סעודה אחרונה, קרוב לשקיעה, אין שום מגבל, תאכל שלושה, תאכל ארבעה, תאכל כמה תבשילים, הכל יהיה מותר. אבל הסעודה קרובה לשקיעה, עד אוכל על הקרקע, בלי שלושה, ורק ולא יהיה שתי תבשילים פת, ומאכל אחד מבושל. אומר הרמה, הוא מנהג בכל גלילות אשכנז לאכול סעודה קבועה קודם מנחה. ואחר כך מתפללים מנחה, ועד אוכלים סעודה מפסקת, כמו שהזכרנו מה היא נקראת סעודה מפסקת. ונוהגים להרבות קצת בסעודה ראשונה, כדי שלא יזיק להם התענית. חשוב גם לדעת, גם על פי הרפואה, חשוב לשתות, בפרט שזה ימים חמים, חשוב גם לאכול טוב.
אבל אין עניין לשתות שתי ליטר בפעם אחת, כי הגוף גם לא סופג. עדיף כל פעם לשתות במשך היום עוד כוס, כל רבע שעה איזה כוס, הדברים יותר נספגים בגוף. גם לאכול כמה מנות, הדבר יותר נספג בגוף, מאשר לאכול בפעם אחת. לכן לא טוב קפה ונס קפה ימים הסמוכים לצום, כי זה גורם לצימון, האדם רגיל לקופאין, צריך להימנע מהדברים האלה, גם כמו קולה, שזה גורם לצימון, אדם משתה קוקה קולה, ואת בצום מרגיש את הצימון, כי המשקה גם לא בריא וגם גורם לצימון גדול. אפשר לאכול ענבים, כי המתיקות שלהם מתפרקת לאט לאט בגוף, שעות מיץ ענבים, אבל כמויות לא תמיד מועילים לגוף. ועוד אומר, הואילו פוסקים יבואות יום כמו ביום כיפורים. ויש קצת ראי על ידי במדרש אחר, רבתי מי הוא? מי שאוכל לסגב עצמו ויודע בעצמו שאין התענית מזיק לו, מחמיר על עצמו יקרא קדוש, כן נראה לי. אדם שיכול להחמיר, לא לאכול, למעט, גם במסעודה הזאת לקראת התענית, אבל זה קדוש שאמר לו. אבל רוב האנשים צריך לאכול בצורה מתונה. אדם יכול לנהוג, כמו שראינו גם ברבה, תחילת הסימן, אדם שותה קולה, ישתה מים, במקום מיץ, אדם ישתה מים, זה יותר מזין, פחות תענוגות. ודאי שזה דבר קדוש יאמר לו. סעיף יוד, אם חל תשעה באב ואחד לשבת, חל תשעה באב ושבת, או שחל בשבת ונדחה לאחר השבת, אוכל בשר ושותה יין בסעודה מפסקת, ומעלה על שולחנו, אפילו בסעודת שלמה בעת מלכותו, מי הוא צריך להפסיק מבעוד יום? אם חל תשעה באב ושבת, סעודה שלישית יאכל כרגיל, תאכל להתענג, אין את המגבלות, תבשיל אחד, שתי תבשילים, למה? שבת יונג. ספר לי כבוד רבי שמעון ביטון, רבה שבית שמש. פעם ישב במרקש עם רבי מחלוף אבו חצירה, בסעודה שלישית אכל בשר, הכל כדרכו. איך שלפני השקיעה סיים בברכת המזון, למה? כי שבת זה קודש לשם. יש כאלה כבר הזכרנו שלא אוכלים בשר גם בשבת, אבל ודאי שבסעודה שלישית יוכל לאכול כמה תבשילים, ואין מגבלות של סעודה מפסקת. סעיף י' ג' מי שקיבל עליו תענית שני וחמישי כל ימות השנה, והראה ערב תשעה באב להיות בשני, יישאל על נדרו ולווה תעניתו ופורע. אדם רגיל כל שני וחמישי להתענות. פתאום נפל עליו יום שני וחמישי, חל ערב תשעה באב, מה יעשה? חייב לאכול ולשתות? או יישאל על נדרו, לשם לא להגיד, מה די שקבל את זה יותר לנדר? או כל ימיו יעשה שני וחמישי, חוץ מימין שזה ערב כיפור או תשעה באב, ויש עוד דרך, או ילווה תעניתו, יעשה תענית יום אחר, כרשן ערב תענית, והגאונים כתבו דמתענה עד אחר תפילת מלכה, ואוכל סעודתו קודם ביאת השמש, יעשה תענית עד קרוב לשקיעה, קודם השקיעה יאכל סעודה טובה, וכן נוהגים, והוא עדי מי שיתענה תענית חלום, מה יעשה מי שיש לו תענית חלום, או הזכרה של אביו, עד סעודה המפסקת, אבל עוד הפנת מרן, יכול לעשות התרת נדרים, או מי שעכשיו מתחיל להזכרה של אביו, תמיד זה חל בערב תשעה באב, ויגיד אני עושה תענית עד סעודה המפסקת, שעד יוכל לאכול כדרכו. כמובן, קודם סעודה המפסקת, סעודה המפסקת יוכל לחם ותפשין אחד וסלט חי, ודאי יוכל לאכול. סעיף ב' י' ב', אין אומרים צחינה ערב תשעה באב, משום דקרי מועד, ואם הוא שבת, אין אומרים צדקתך. ערב תשעה באב, תפילת מלכה, לא אומרים תחנון, כי זה נקרא מועד, ערב תשעה באב, ואם זה חל בשבת, לא אומרים צדקתך, כמו שאם יש חתן וכדומה, לא אומרים צדקתך. בואו נראה סעיף, סימן קטן, עוד שתי סעיפים, שזה קשור לסימן הסעודה המפסקת. תו קוף נון ג' דיני סעודה המפסקת, ובו בית סעיפים. אבל פי שאדם אכל סעודה המפסקת, מותר לחזור ולאכול, אלא אם כן קיבל עליו בפירוש שלא לאכול עוד היום. אדם אכל את התבשיל האחד, פתאום הוא רואה שדוגמה לא היה לו מספיק אוכל, או כעת רואה מאכל נוסף, הוא רואה ענבים, חי אין בעיה, אבל רוצה לאכול דברים מבושלים. אם הוא לא אמר זהו זה, עכשיו אני אוכל, ויותר לא יאכל כלום בתור פיו, אם הוא כל עוד שהוא לא אמר כזה דבר, מותר לו לאכול ולשתות, כי זה לא מגבלה, סעודה מפסקת, זה לא סוף פסוק. אומר הרמה וקבלה בלב, אינה קבלה, צריך להוציא בשפתה. לכן יש דעה, יש אומרים, יש דעה, שגם אם אדם אמר בלב זה יותר אני לא אוכל עוד, עכשיו רוצה לאכול, זה בעיה. למרות שהרמה אומר, דבר שבלב אינם דברים, לכן אדם יאמר, עד שלא מגיע השעה של התענית, תמיד אני אוכל לאכול, יעשה סעודה טובה, אחר כך יעשה סעודה מפסקת, אם מגיע לו עוד תפשיט, תמיד יהיה בדעתו שיוכל לאכול עוד, ועד ודאי יהיה מותר לכל הדעות. סעיף ב', תשעה באב לילו כיומו לכל דבר, ואין אוכלים אלא מבעוד יום, ובין השמשות שלו אסור כיום הכיפורים. כל עוד שמגיע זה גם לפתוח את הצום וגם להתחיל את הצום. כל עוד שזה לא הגיע השעה שהתחילה תענית, מותר לאדם לאכול.
אבל בין השמשות אסור לאדם לאכול. אותו דבר גם בצאת הצום. בין השמשות של יום תשעה באב אסור לאכול. למה? זה חלק מיום תשעה באב, בדיוק כמו יום כיפור. הוא מותר ברחיצה ושיחה ונעילת הסנדל עד בין השמשות. ערב תשעה באב, אדם רוצה להתרחץ, בוא נגדיר מים כמובן צוננים, או אדם רוצה למרוח איזה משחה שהוא צריך, או נעילת הסנדל, לבוס נעליים מאור, מותר, אבל מגיע בין השמשות, אז צריך לפרוק מעליו נעלי אור. ואומר, עוד הרמה מי הוא בכל נוהגים לחלוץ מנהלים, קודם שיומר, ברחו. בידי שבת, חולצים לאחר, ברחו. מלבד שיער ציבור, שחולץ קודם ברחו, כשיער ציבור נכנס, הוא מנהל את כל התפילה, וזה סוג של פרסיה. רק עומד תחילת המבדיל, כלומר, אם חל תשעה באב ומוצא שבת, מתחיל הדבר, אז אפילו היום כבר נוהגים כבר בין השמשות, כמה שאדם בתוך ביתו, זה לא דבר שבפרסיה. והיום הרבה בתי כנסת לכתחילה, מתחילים התפילה בצאת הכוכבים. ועד אין בעיה גם לבוא לבית הכנסת עם נעלי בית. ורק כמובן נגיד קודם ברוך המבדיל בין קודש לחול. ונהגו שלא ללמוד בערב תשעה באב מחצות ואילך, כי אם בדברים המותרים בתשעה באב. זה באמת דבר מעניין, מחצות היום, לא לומדים סוגיות, אפשר ללמוד הלכות אבלות, תדעו לכם, זה המון, הרבה הלכות ביורי דעה, יש לנו דברים הרעים שאפשר ללמוד, כמובן איכה, איוב, יש הרבה מה ללמוד. ויש מהאחרונים שכותבים שמותר ללמוד עד בין השמשות, כמו שמותר להתרחץ, או שיחה, או ללבוש מנהלים, להבדיל לימוד תורה, מותר עד בין השמשות של ערב תשעה באב. אתם יודעים אחד מגדולי הרבנים הספרדים היה מאמר מרדכי. הוא אומר זה חומרה גדולה, עד כניסת בין השמשות מותר בלימוד תורה. גם הגאון מבינה ככה אחת, המהרש"ל ועוד כהנה וכהנה. ולכן, אם חל בשבת אין אומרים פרקי אבות, וכן לא יטייל ערב תשעה באב. אגב, בשבת כמובן מותר ללמוד תורה כי לא חל בפרסיה. כנראה בזמנם היו לומדים פרקי אבות סמוך לצאת הכוכבים. עד ללמוד בפרסיה צמוד בין השמשות, אז ראוי לחדול מהדבר. וגם אדם לא יטייל ערב תשעה באב. אדם תראה אנשים מטיילים איזה שעה, איזה חצי שעה לפני בין השמשות, מה יגידו? אדם הזה לא מראה צער וחורבן. הרי אותם שיטות שאומרים, לא ילמד תורה מחצות יום, למה? שהתורה מרבה שמחה. אז אדם לא יכול לעשות דברים שמרבה בהם שמחה. ואגב, גם ביום תשעה באב אסור לטייל, כי זה לא זמן של להשיח את דעתו מהאבלות. עסקי במהרה יבנה בית המקדש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.